בוקר טוב. ממש כספיח ספיח של לימודי פרק ראשון של מסכת קידושין, צריך לחזור בעצם לשורה הראשונה של הגמרא, ולדרך שבה הרמב״ם גם פתח את הלכות אישות, וממש לחזור לרגע לראשונות. בפרק א' של ספר בראשית מצוינת העובדה הביולוגית. והעובדה הביולוגית הזאת אומרת, פרו ורבו ומילאו את הארץ. העובדה היא שניתן, זאת אומרת, בריאת זכר ונקבה, היא בעצם, לא כתוב שם המילה על קידושין, על התקרבות, על ברית, על נישואים וכדומה וכדומה, אלא על העובדה הביולוגית שזכר ונקבה יכולים להוביל, להביא ילד לעולם. ההלכה, התורה, התרבות האנושית, כמובן להבדיל בין הדברים לדברים, הכילה על הנורמה הביולוגית הזאת את העובדה הביולוגית הזאת, את הנורמות המשפטיות, חוקתיות, מצוותיות, קדושתיות, שוב, כל אחד לפי העניין שלו. כלומר, כדי להביא ילד לעולם לא צריך, כאשר אנחנו מדברים על הדרך הכי פשוטה בין איש ואישה, אין שום צורך בשום, לא בקידושין ולא באירוסין ולא בנישואין. תיאורטית ילד יכול לבוא לעולם גם באיסורי עריות חמורים מאוד. אפשר להביא ילד לעולם בניאוף, אפשר להביא ילד לעולם על ידי אדם ששוכב עם קלתו, אפשר להביא, וכן הלאה, אפילו אח ואחותו, אחד הסיפורים המזעזעים שהיו בשבועות האחרונים. וכדומה. כלומר, ביולוגית אפשר לעשות את זה בדרך הפשוטה של זכר ונקבה. החידוש הגדול מצד אחד של התרבות האנושית, שיש מושג כזה שנקרא נישואים, עוד קודם מתן תורה, כך הרמב״ם פותח, ומצד שני, כמובן, של התורה, של הבשורה התורה, שיש אירוסין, ויש נישואים, ויש איסורי עריות, ויש נורמות שאנחנו מכילים על העובדה הביולוגית הזאת. הנורמות האלה מודגרות במאה השנים האחרונות בעיקר בשתי דרכים. הן גם היו מודגרות קודם על ידי הכנענים, על ידי המצרים. כדור לכם, אצל המצרים היו נישואי קרובים, אצל הכנענים היו עריות מסוגים אחרים. אבל הנורמות האלה מודגרות על ידי שני עניינים בסיסיים שהרב תמיר ביקש ממני להתייחס אליהם. הדבר האחד הוא שבירת הנורמות. זאת אומרת, הבאת ילדים לעולם, ניתוק בין פרו ורבו לבין מצוות קידושין ונישואים. כאשר הדוגמה, התופעה הבולטת ביותר היא שאלת הבאת ילדים לעולם על ידי נשים רווקות. כלומר, המהלך בין אם זה נעשה על ידי הזרעה, על ידי הפרעה חוץ גופית, בין על ידי קיום יחסי אישות, בין כך ובין כך ובין כך, יש פה בעצם אמירה, זאת אומרת, ניצול העובדה הביולוגית הזאת, של גבר ואישה, איזושהי הנחכה של הנורמות, של ההתנהגות, של המצוות, של הקדושה, של כל התחומים האלה, על המציאות הזאת. זה אתגר אחד ש... אני אגיד כמה מילים עליו בהתחלה. יש עוד, כלומר, הבאת ילדים בצורה כזו או אחרת, אבל אני אומר, אם אני מסתכל על התופעה הבולטת ביותר של הבאת ילדים לעולם על ידי שימוש בביולוגיה הפשוטה והקיימת של פרו ורבו מצד אחד, אבל מחריגה מהנורמות, מהמצוות, איך שהתורה אומרת שצריך להתנהג מול המציאות הביולוגית הזאת מצד שני, הדבר הזה הוא, הבולט ביותר הוא הבאת ילדים לעולם על ידי רווקות. שינוי שני או אתגור שני שמתחולל בשנים האחרונות, בערך אפשר לדבר על 50 שנים האחרונות, זה העובדה שניתן, בקשר לנקודה הראשונה, היא קשורה מאוד לסוגיות שלנו, מצד אחד, שכן היא מנתקת בין נישואים לבין פרו ורבו, כן? היא מנתקת בין נישואים לבין פרו ורבו, יש לזה דווקא מן גם לגבי הגבר בהקשר הזה, עוד מעט נדבר על כך, אבל
ולכן היא קשורה מאוד לסוגיה, עד כמה באמת מצוות הנישואים קשורה למצוות פרו ורבו. אם אני אעלה את זה בצורה שהעליתי את זה באחד מהשיעורים הכלליים, למה בעצם לא, אתם כולכם לא נחשבים כמבטלי עשה, שהרי אתם חייבים במצוות פרו ורבו, וככל הידוע לי, אף אחד מכם לא קיים אותה. אז למה מגיל 13 בכלל יש מצב כזה של ביטול עשה, איך מתיישב כל הסיפור הזה? האתגר השני הוא העובדה שכיום מבחינה טכנולוגית אפשר להביא ילדים לעולם בצורות שאינם הצורות הביולוגיות הפשוטות של פרו ורבו. אפשר למנות באמת רשימה ארוכה וגם עוד לא הגענו אל הקצה שלה. כלומר, הרשימה בראש ובראשונה מתחילה בהפריה חוץ גופית, כלומר, זה עדיין על ידי זרע וביצית, אבל זה מתנהל במעבדה, ולאחר מכן החזרה לרחם. זה אפשרות להפריד, נתייחס על זה טיפה בהמשך, להפריד בין הביצית, כלומר, הביצית עצמה יכולה להיות של שתי אמהות שונות, חלק הגרעין מאישה אחת והמיטוכונדריה, אני אסביר את זה בהמשך מאישה אחרת, מה שמסבך יותר את העסק, על ידי, נמשיך הלאה, על ידי פיצול תפקיד האישה. בדרך כלל תפקיד האישה הוא אחד, מתן החומר הגנטי, כלומר הביצית, ושתיים, נשיאת ההיריון. היום אנחנו יכולים לפצל את זה, בין על ידי פונדקאות, בין על ידי תרומת ביצית. וכל זה, זה רק ככה לקראת העתיד, והוא שאלת השיבוט, שאם נגיע מבחינה מדעית למצב שבו ניתן להביא ילד לעולם בלי גבר. כן? כלומר שאפשר לעשות שיבוט לביצית עצמה ויהיה אפשר להביא ילד לעולם בלי גבר. הסיפור של הכבשה דולי, כלומר זה נעשה כבר, אם כי בכישלון, זאת אומרת נולדה כבשה, אם כי הר של בעיות ובסופו של דבר אנחנו עוד לא שם והיום זה גם אסור מבחינת החוק הבינלאומי, אבל אתם יודעים, מה שהיום אסור לחלוטין, יכול להיות שבעוד 10 שנים יהיה אפליקציה, כן? כלומר, אנחנו לא יודעים איפה אנחנו נמצאים. אז בזה השיעור קצת יעסוק. כדי להבין את האפשרויות, אז רק, יש במדינה, למשל, דווקא בציבור שלנו, זוג בחורים הומוסקסואליים שנסעו לקליפורניה, כל אחד מהם קנה ביצית מאישה אחרת, הפרה אותה בזרעו, השתילו את שני העוברים המוקפאים האלה בתוך פונדקאית, וילדה להם תאומים שאין להם שום גשר גנטי. כן? לא אותו אבא ולא אותו אמא, וזה דברים שהם, זה לא מדע בדיוני, זה מתחולל. כך שכל השאלות האלה בהחלט מאתגרות מאוד את העולם הדתי, הרוחני, הקדושתי, אבל אנחנו בעיקר נעסוק בהלכתי. לפני, כן, בשאלה ההלכתית. אז 4 נושאים עומדים בפנינו. הנושא הראשון הוא לידה על ידי רווקות. הנושא השני הוא הפריה חוץ גופית בכלל. שהיא כבר, זה קצת היסטוריה, אבל לפחות הפריה חוץ גופית. הנושא השלישי הוא שאלת הפונדקאות ומשמעותה ההלכתית, ותרומת ביצית ומשמעותה ההלכתית. והנושא הרביעי, ראיתי צורך מאוד גדול לסיים בשאלה אחרת, שהיא הבאת ילדים לעולם בצורה אחרת לחלוטין, וזה על ידי אימוץ. האם זה בכלל באיזושהי צורה קשור לפרו ורבו, כלומר, מה היחס של ההלכה לאימוץ? אני בעיקר רוצה להבהיר שהשיעור הזה הוא בעיקר פותח שאלות. אם היינו רוצים לשבת על כל נושא ונושא, היינו צריכים לשבת שבועות על הנושאים האלה, אבל אני בעיקר רוצה לפתוח קווי מחשבה וכזה. אם נתחיל קודם כל בהבאת ילדים לעולם על ידי רווקה. אבל נוציא מהמשוואה, קודם כל להבנת השאלה, נוציא מהמשוואה את השאלה של יחסי אישות של רווקה. אבל נניח שמדובר פה בהבאת, לא אבל נניח, אבל נקבע אפילו, שמובעת בו בהבאת ילדים לעולם על ידי רווקה ללא מגע מיני. כלומר, על ידי תרומת זרע, הפריה חוץ גופית, או הזרעה, אבל ללא מגע מיני. כלומר, אבא נוציא את כל הנושא של
איסור לא תקרבו לגלות ערווה, ואיסור קיום יחסי אישות מחוץ לנשאים, מחוץ לתמונה, ונשאיר רק את השאלה, את הנטו הזה. מהי בעצם עמדת ההלכה ביחס לתופעה הזאת, ועד כמה היא קשורה למה שלמדנו? זאת שאלה ענקית. זאת שאלה ענקית, ובאמת בין פסקל, קודם כל נבין את המציאות. נתחיל קודם כל במציאות. המציאות היא כזאת, אישה באופן רגיל, יכולתה ללדת הולכת ופוחתת, ככל שהיא מתקרבת לגיל 40. באזור גיל 40, הסיכוי להיכנס להיריון ראשון בלידה רגילה הוא קטן, הוא קטן מאוד אפילו, ובהפריה חוץ גופית יותר, זה בהחלט מאפשר קצת יותר שני הפריה חוץ גופית, ויש אפשרות שלישית על ידי הקפאת ביציות, כלומר אישה יכולה לשאוב ביציות ולעשות הקפאת ביציות, וזה ייתן לה עוד אפשרות ללדת את הילדים שלה בגיל קצת יותר מאוחר. הקפאת ביציות היא עדיין תהליך בהתהוותו, הצלחות כאלה, אני לא אכנס כרגע לטכנולוגיה. מה יש להלכה? זאת אומרת, משמעות הדבר היא שאם האישה לא תלד באזור גיל 40 פלוס מינוס, לא משנה כרגע באיזה טכנולוגיה, לא יהיו לה ילדים. עכשיו, עקרונית הייתם יכולים לומר, ועכשיו אני אציג את שתי העמדות הקיצוניות. מה לעשות? היא לא מצווה בפרורבו. לא מוטל עליה פרורבו, היא לא מחויבת בפרורבו. ולכן אין לנו פתרון לבעיה הזאת. זה שהיא לא... שהייתה מתחתנת, ואם היא לא מצליחה להתחתן, אבל נניח כי יש לה איזשהו פגם גנטי, או אף אחד לא רצה בה, או מכל מיני סיבות שלא תהיינה, זה מה שנגזר עליה, ואין לנו בעצם מענה לעובדה הזאת, כי מבחינה הלכתית אסור לרווקה להביא ילדים לעולם. למה שיהיה אסור להביא לרווקה בעצם ילדים לעולם? הרי לכאורה אין איסור כזה. דבר סללוי בכל מה שלמדנו בחודשים האחרונים. עד כמה באמת הבאת ילדים חייבת להיות אך ורק בתוך מערכת נישואית, אם כי קשה בדיוק להגדיר את זה מבחינה הלכתית. כלומר, איזה הלכה, אבל נניח שהיא חייבת, אפילו נניח שהמצווה להתחתן, יש מצווה להינשא, המצווה הזאת מוטלת גם על גברים וגם נשים, אני חוזר להגדרות הרמב״ם, אבל נניח, והיא לא התחתנה, היא לא קיימה את המצווה הזאת, היא לא התחתנה, אבל נניח אפילו באונס, כן, לצורך העניין, לא מבחירה, אלא באונס. האם הדבר הזה גורר בעקבותיו הכרה שאסור לה להביא ילדים לעולם? או, זה לא בסדר שהיא לא התחתנה, אבל נניח, וכו', והיא עדיין מחויבת להתחתן, אבל לא קרב זה על זה, יש להבחין בין מצוות הנישואים לבין פרורבו, כן? לבין, סליחה, לא מצוות פרורבו, כי הרי אין עליה מצוות פרורבו. אתם למדתם קצת את במשך חוכמה? במשך חוכמה לא אין, אבל, כן. אבל זו בדיוק השאלה שבה עצרנו כן. בחמישי בסוף הלימוד. ניסים לנתח מה הרמב״ם יגיד על זה, כן? שהוא אומר שיש שתי מצוות, קידושין לפרורבו, ומה הראש יגיד על זה, שהוא אומר אין מצוות קידושין, אלא הכל בשביל פרורבו. נכון. אבל מצד שני מתיר פילגש. נכון, נכון, זה, בדיוק. אז, בדיוק עצרנו. בדיוק, אז זאת השאלה. עכשיו, מעניין... עמדת הרבנים בעניין הזה היא מצד אחד רוב מוחלט של הרבנים אוסר על רווקה, לפחות פומבית. אומרים שיש פער בין מה שאומרים פומבית לבין זה, ורוב לבין מה שעצות שנותנים או הדרכות שנותנים לזוג כזה או לזוג אחר, אבל רוב מוחלט של הרבנים אוסר להביא לאישה רווקה להביא ילד לעולם. כדי לחזק את מה שאמרתי, אני הבאתי לכם פה בדף, כן. רק, אבל אני איזו סיבה הלכתית כאילו פשוטה עושים את זה, כאילו, סיבה מחשבתית אני יכול... רגע, בשביל זה הבאתי, אוקיי, עכשיו כדי... כן. אם התורה נתנה לנו את האופציה של פילגשות, אנחנו לא רואים שיש דרך, כאילו, עוד דרכים לקיים את זה חוץ... לצורך השיעור הזה, הדרך של פילגשות נעצרה, נחסמה. בסדר, היום אסור לעשות פילגש, אני אגיד את זה או משהו בסוף. מאוד משמעותי, אבל בוא לצורך השיעור הזה, אין פילגשות. בסדר? הדרך הזאת נחסמה. כדי לשאול את כמה שהשאלה של רועי, על סמך מה לאסור על הרווקה, הראיתי לכם פה בדף המקומות, פשוט פסק דין, אני רוצה להדגיש שפה מדובר על, לא על מאמר הלכתי, לא על זה, אלא פסק דין של בית דין רשמי, רבני רשמי של מדינת ישראל, שבו הדיין
כותב את הנימוקים שבשלם אסור להביא לרווקה, להביא ילד לעולם, כן? מלכתחילה. הוא לא, הוא אחר כך יעסוק, החלק השני של הסג דין, אוקיי, אם הביא הילד לעולם, מה מעמדו? אבל הדבר הזה אסור, ואלה הנימוקים, הבאתי את רוב הנימוקים שהוא הביא. אם אתם שמים לב, קודם כל נקרא את, את זה, אני רק קורא, זה, שימו לב לאלף, החשש, ב' האפשרות, ג' חששות, ד' גם רוחני, ה' חשש לז, וו' שיקול ציבורי, אוקיי? אז מצד אחד מה אני יכול ללמוד מ... כותרותים שלך או של... חלקם שלי, חלקם שלו. חלקם שלי, חלקם שלו. מה אני יכול ללמוד, קודם כל, מהכותרות האלה? לא חד משמעות. תהיה יותר חד. שיש כל כך הרבה סיבות. עוד לפני, אפילו, קודם כל, מה אין פה? אין סיבה מוחדת, רק בשביל חשש. בדיוק, אין פה איזשהו מקום שאתה יכול להצביע על איסור על אישה רווקה להביא ילד לעולם. אין. איסור במובן של דאורייתא, כן? אתה לא יכול להצביע על שום דבר. המקורות פה, מה? גם המקורות פה, זה לא שהוא מביא... עשרות מקורות של שוב. לא, יש הרבה מקורות. אני לא הבאתי את כל המקורות, אחרת הייתי זה, אבל יש הרבה מקורות, אוקיי? אבל קודם כל צריך לשים את זה, אחד המקומות שבהם שאלת הלכה ישירה לעומת רוח ההלכה או דברים שנמצאים מסביב, ממש מאומתת בצורה חזקה. ברור מתוך פסק הדין הזה, וברור מתוך העמדה הרבנית הבסיסית, שהיא רוב העולם הרבני, זה שהדבר הזה, האינסטינקטים היהודיים הפנימיים ההלכתיים שלהם אומרים שזה אסור, למרות שקשה מאוד למצוא לזה איזושהי סיבה פורמלית חזקה. אוקיי? איזושהי סיבה פורמלית חזקה. וזאת שאלה כללית, בכלל בפסיקה, של שאלת האינסטינקטים, אם אני קורא לזה ככה, ואני מייחס להם חשיבות עצומה, מול שאלת הפורמליזציה. מול העובדה שקשה מאוד, הרם שלנו בישיבה, תמיד היה אומר, איפה כתוב בהלכה, שאסור להתפלל 18 שמסובבים חתול שחור מעל הראש. אז זאת אומרת, שכתוב באיזה רבע הלכה שאסור לאדם לאחוז משהו בזמן התפילה, אבל זו בעצם הדוגמה שהוא תמיד היה חוזר עליה בכיתה ט', ואתם רואים שהיא נחרטה בזיכרוני, כן? כלומר, היא נחרטה בזיכרוני, וזאת העמדה, זאת העמדה, בואו נקרא רק עכשיו קצת יותר לעניין. אחד, החששות הגדולות בענייני יוחסים, כן? כלומר, החשש שברגע שאדם נולד מתרומת זרע, אנחנו לא יודעים... מי האבא, וכיוון שאנחנו לא יודעים מי האבא, צריך לזכור, סליחה, שכחתי לציין, שכיום החוק בישראל מחייב אנונימיזציה, כלומר, תרומת זרע היא רק אנונימית. מכל מיני סיבות, אני לא אכנס לזה כרגע, תרומת זרע היא רק אנונימית, אז בגלל החשש, ובוא נקרא את זה, אני אומר שזה נאמר שבתורה זה הרמב״ם, אני מצטט כרגע מהרמב״ם, אל תחלל את ביתך להזנתה, שלא יאמר האב הועיל ולא חייבה תורה מפתה ואונס, אלא שייתן ממון לאב, הרי אני סוחר ביתי הבתולה לזה לבוא עליה בכל ממון שרצה, אבל אם יניח זה ביתו הבתולה, מוכנת לכל מי שיבוא עליה, גורם שתמלא הארץ זימה ונמצא האב נושא ביתו ואח נושא אחותו, שאם תתעבר ותלד לא יבלה בין מי הוא וכו' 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 ונמצא ונתמלא כל העולם המזרים ועל זה נאמר מלא ארץ זימה. כלומר, הדבר הראשון, הטענה הראשונה הבסיסית היא יש בהחלט איסור דרבנן להיכנס, או יותר מדרבנן, אולי אפילו דאורייתא, להיכנס לכל מיני מצבים כמובן של יוחסין, שאתה לא יודע, אם מדובר על תרומת זרע אנונימית, אתה לא יודע מי האבא, אבל חשוב מאוד להדגיש. הנימוק הזה, שהוא הנימוק הכי חזק שמופיע בפסק הדין, הוא נימוק באמת רק לגבי תרומת זרע אנונימית. אבל אם מדובר על רווקה שמביאה ילד לעולם עם אבא מזוהה, או עם מישהו מזוהה, או עם ודאות מוחלטת שהוא גוי, כן? עם ודאות מוחלטת שהוא גוי, אז הבעיה הזאת לא קיימת. מה? זה לא בעייתי גוי. רגע, אני יותר מדבר על כך, כן? אני רק אומר, אז הבעיה הזאת לא קיימת. כלומר, צריך לשים לב שכל נימוק ביחס למה הוא, מתייחס, כן? כלומר, לאיזה סיטואציה, לכן אמרתי, זה שבוע ללמוד את כל האפשרויות, את כל הזה ואת כל הזה, אוקיי? שתיים, האפשרויות שתורם הזרע הוא... לא כזה פשוט גם שזה, כאילו, לא יודע, אבל שזה יהיה אסור עם אח, כאילו.
שהעניין האיסור הוא הקרבה ביניהם, אבל אם אין קרבה, זה לא... האם תורם זרע אנונימי שחילק את זרעו לכמה נשים, האם הילדים שנולדים אסורים בנישואים אחד לשני, אני מדבר כרגע הלכתית, לא ביולוגית וכל זאת, שאלה מצוינת. שאלה מצוינת בכלל, האם יש ממזרות שלא כתוצאה מביאה. כן, שלא כתוצאה מביאה, זה בהחלט שאלה מצוינת. כלומר, אפשר להרער פה הרבה ערעורים, כן, על, על, על כל הנימוקים האלה. אני בהחלט מביא את הנימוקים האלה כדי, אני מחזיר אתכם לטיעון שאמרתי לכם מקודם. ברור לפסק, לכותב פסק הדין הזה שהדבר הזה אסור. עכשיו הוא מחפש את הנימוקים, כן? עכשיו הוא מחפש את הנימוקים. ולדעתי, אם אני הייתי צריך, כשאני מתייחס לצדדי האיסור, אני בדרך כלל רואה את צדדי איסור, מה שהרב תמיר התחיל מקודם, לפרק ב' של ספר בראשית, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו, והיו לבשר אחד, שזה הבסיס היסודי המהותי, כך הילדים במסגרת המשפחה, במסגרת הנישואים, לא במסגרת חוץ נישואים, וכדומה, שם הדבר הזה הוא כמעט כתוב, כמעט במפורש. אני מדבר כרגע, אם אני הייתי צריך לננק את עמדת, עמדת האוסרים. כן, את עמדת האוסרים. שיקול הלכתי? מה? או, השאלה היא, האם זה שיקול הלכתי או זה שיקול, בעיניי, תיאורטית זה לא רק שיקול הלכתי, זה שיקול סופר הלכתי, כן? כלומר, זה שיקול התשתית ההלכתית, הבסיסית, היסודית, של הדרך הראויה להביא ילדים לעולם. תכף נראה, למרות ש... חכה עוד כמה דקות עם מה שאתה אומר, אוקיי? עכשיו, נימוק שני זה האפשרות שתורם הזרע הוא כהן והשלכותיה. נימוק שלישי, עוד בעיה שיש חששות נוספים שכתב הציץ אליעזר, כן, למשל חששות של ירושה, כן, למשל, כן, כלומר גזל בתחום הירושה, כי הרי שוב, אני מדבר, תורם זרע, יכול לתרום זרע לכמה נשים. ולד שאינו מיוחס לאב ידוע, חשש לאז על הולד שנולד מביאת זנות, וכמובן שיקול ציבורי, אבל תשימו לב שבאמת כל השיקולים האלה מבוססים על כך שהזרע הוא אנונימי. משמע בעצם מכל הנימוקים האלה, בעצם אף אחד מהם לא תקף, אולי האחרון, אף אחד מהם לא תקף, כאשר אנחנו מדברים על תורם זרע ידוע או על תורם זרע גוי, אוקיי? מול כמובן העמדה הזאת, אז בוא נגיד על מה אין מחלוקת בין הרבנים, אתם יודעים שתמיד אני אומר, אין מחלוקת בין הרבנים שהדרך הראויה להביא ילדים לעולם, זה על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד. אגב, למשל מכון פועה, בגלל הפסק הזה, אתם ודאי יודעים מה זה מכון פועה, לא מעניק שירותים לרווקות שרוצות ללדת. למשל, אחד השירותים שמכון פועה עושה, זה השגחה מתמדת על המבחנה. בבית חולים, לגבי זוגות שעושים הפריה חוץ גופית. השגחה מתמדת כדי שחס וחלילה לא יקרה בלבול, חס וחלילה לא תקרה טעות, לא תהיה החלפה, שזה טרגדיה איומה ונורא, וגם מבחינה הלכתית זה אסור, אז ממש יושבת אישה ומשגיחה כל הזמן על, על זה, יש תורנות וכדומה על זה. מכון פועה לא מניק את השירות הזה לרווקות שרוצות ללדת, לא ייעוץ, לא זה וכדומה. כמובן שלעומת זאת נמצאת עמדה אחרת. יש לי שאלות. אחת, בעצם כל הנימוקים האלה, צריך לומר שמשמעותם הוא שבעצם אומר הדיין, אני חושב שצריך לתקן תקנה לאסור, בשפה הלכתית. נכון. הוא לא אומר שזה אסור, חששות, בסדר, אין שום דבר ש... אלא שכך ראוי ש... לא, הוא אומר אולי שהדאורייתא מחייב, למשל, הנימוק הראשון. כל נשאלו שאלות שאף אחד רוצה לדבר, כן. הדבר שני, ברמה המציאותית שאני לא יודע, אז כמובן יכולה להיות תרומת זרע מגוי, זה כבר אמרת. כן. אבל אין דרך למנוע את בעיות היוחסים וכולי, גם במצב של תרומה אנונימית? לא. שהמדינה יודעת, אין לה דרך לעשות את זה? לא, אין דרך. אין דרך לעשות את זה, אבל יכול להיות שהן לא קיימות. אם אתה אומר, כן, יכול להיות שהן לא קיימות. כמובן מהצד השני עומדת עמדה אחרת לחלוטין. ואני אגיד קודם כל מה הם מסכימים. כולם מסכימים שמה שלמדנו בחודשים האחרונים, כלומר שהקשר בין נישואים לבין פרו ורבו, הוא קשר מהותי, יסודי, שכך צריך להיות. אבל יש משברים, יש חריגות. עכשיו, כאשר אנחנו צריכים לשאול, לא תעשה רווקה, אלא מה היא כן תעשה? מה היא כן תעשה? צריך לזכור מה משמעות העובדה שהיא נשארת בודדה גלמותה ערירית, אימוץ אי אפשר בארץ.
כן? כלומר, אי אפשר. זאת אומרת, זו אופציה שהיא לא קיימת. אין אימוץ לרווקות, כרגע. ועוד נגיע לבעיות הקשות של אימוץ, אבל זה גם לא פותר הרבה פעמים את הבעיה, כן? כלומר, מבחינת הרצון להורות, ובעיקר מול על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק ואשתו והיו לבשר אחד, אנחנו מכירים פסוק בדיוק מהכיוון, לא מהכיוון השני, אלא הכיוון שמראה את הטרגדיה, והוא, הווה לי בנים, אומרת רחל אל יעקב, הווה לי בנים, ועם עין, מתה אנוכי. כלומר, צריך להבין שהתורה עצמה, היא תורה שנותנת פה לרחל אמנו עליה השלום, לבטא מה המשמעות של להגיד אסור. והיא עוד הייתה נשואה. מה? כן, בסדר. מה המשמעות של להגיד, מה המשמעות של הדבר הזה, כן? כלומר, מה המשמעות של העניין הזה? שכחתי כמובן לציין שאחד החששות של האוסרים, שלא מופיע בפסק הדין, זה המדרון החלקלק. כלומר, שיותר ויותר נשים, כמו שבעולם המערבי, זה, אבל אני כרגע, כיוון שזה נימוק שלא הובא פה, אז אני לא... אני לא אתמודד איתו, יש כמובן דרכי התמודדות. אני גם לא מכיר אף אישה שרוצה להביא ילד מחוץ לנישואים, כן? לא מכיר אף אישה שרוצה להביא ילד מחוץ לנישואים, ולכן חלק מהפוסקים, יש על זה שני מכתבים באתר של הישיבה. רוצה לכתחילה. לכתחילה, כן, כמובן, סליחה, שרוצה לכתחילה. מי שרוצה יכול לקרוא שני מכתבים שלי באתר של הישיבה, שנקראים לידה ללא נישואים, שמייצגים את העמדה ההלכתית ההפוכה. כן? כלומר, שמייצגים את העמדה ההלכתית ההפוכה ואומרת, הלכה איננה אכזרית, הלכה איננה מונעת מרווקה, זה, אבל גם אני מסכים שזה לא בגיל 22, כן? שזה לא בגיל 22, אלא רק רווקה שמתקרבת לישורת האחרונה של יכולתה ללדת, אז בתנאים מסוימים, אני שוב, מי שרוצה לקרוא את העמדה לצד השני, עמדות ביניים הם, כפי שאמרתי, הצעה כל מיני הצעות ביניים כאלה, בעיקר שהן לא פותרות את הבעיה, אבל לפחות הן מושכות יותר. למשל, יש היום הצעה של הרבה מאוד, אני חושב שמכון פועה הולך לדבר הזה, לכל מי שהגיע לגיל 30-32 לעשות הקפאת ביציות. ואז, אם, כפי שאמרתי מקודם, אם שואבים ממנה ביציות והיא עושה הקפאת ביציות, אז זה ייתן לה תיאורטית אפשרות להתחתן בגיל 40, עדיין להביא ילדים לעולם בגיל שלה, לעולם בגיל 40-45-50, הבעיה מאוד עם הקפאת ביציות, שלפחות מבחינה מדעית, ההצלחה שלהם היא... מכון פועה, אבל גם מאשרים את זה, גם שבגיל 45 היא תמצא באמת מישהו, לא? רק אם היא תמצא מישהו. אז מה... אז זה נותן עוד טווח, זה נותן עוד טווח. לכתחילה היינו אומרים שאסור להקפיא ביציות? לא, תראה, לא, אז אין, כאילו, אני אומר... לא, עם ההמלצה, מה החידוש ההלכתי? הייתי אומר, יש חידוש הלכתי קטן בנושא הקפאת ביציות, במובן הזה של, יש בזה סיכון מסוים, קטנצ'יק, לא גדול. כדי, אני לא אתחיל עם כל הביולוגיה, אבל צריך לעבור סטימולציה הורמונית. ותמיד שאתה צריך לעבור סטימולציה הורמונית, אשור, אני לא רוצה להיכנס לכל הביולוגיה עכשיו, אז זה סכנה של היפרסטימולציה. ואז נשים בריאות, בדרך כלל זה לא יפגע בהם, אבל נשים שיש להם איזשהו רקע קודם, כן, איזשהו רקע קודם זה... יכול, נדמה לי שהסטטיסטיקה מדברת על 6 נשים מתוך 100,000 שנפטרות, זה המון, 6 נשים מתוך 100,000, אבל משהו כזה, זה המון, 6 מתוך 100,000, אז זה גם שאלה הלכתית, אבל צריך לזכור שככל הזכור לי, לכל השש האלה יש רקע קודם, כן? יש רקע בעייתי קודם. אני אסביר את הביטוי הזה. למשל, עכשיו עם הקורונה, אחד הדברים שמעסיקים מאוד את העולם, זה העובדה שנפטרים אנשים שאין להם שום רקע בעייתי קודם. זה לא דווקא החלשים שיש להם משהו בריאות וכדומה. זה, אז לכן הקורונה מפחידה מאוד. היא מפחידה מאוד כי לא מצאו שום חתך. לא חתך מגדרי ולא חתך גילי ולא חתך רקע, בינתיים לא מצאו, כן? לא מצאו. מה? לא נכון, גם ממש לא. כן, מתים את זה, זקנים, מתים יותר זקנים, אבל זה באותה פרופורציה, מתים גם אנשים צעירים, בריאים לחלוטין, שאין להם שום, שלא ידוע שום רקע עליהם וכדומה. יכול להיות שזה בגלל שהם צעירים ובריאים וחזקים. טוב, מה זה משנה? אז עדיין, אז חזרנו לא טוב. אוקיי, כן. אם יש שאלות על נושא של הקפאת, של רווקה, כן. אני מחכה לך פוסק שבגיל 40 זה בסדר? אפילו קודם. 40 זה מאוחר מדי. אבל
הביציות כבר לא טובות. הביציות לא טובות. לא משנה, אם זה מותר זה מותר, ואם זה אסור זה אסור. לא, אני אומר בגלל שאני, להפך, אני טוען שאני מאוד מזדהה עם עמדת היסוד של האינסטינקטים של כל הפוסקים בעולם, שמתחילים מעל כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באיש טוב היו לבשר אחד, והכניסו את מצוות פרו ורבו לתוך, מערכת הנישואים. מאוד מאוד מזדהה. זאת תקלה. אז תקלה, אתה, כלומר, בחורה רווקה שרוצה להביא ילד לעולם, זו תקלה. זו תקלה גם מבחינת הטרגדיה שלה, גם מבחינת, מכל כיוון שאנחנו רואים. אז לכן אני לא הופך תקלה ללכתחילה. ברגע שיש את התקלה הזאת, צריך למצוא לה פתרון, אבל אתה לא הופך את זה להיות... למה אני הסברתי? לא, אני רציתי גם לפסוק שאין מה לעשות, וזהו. אני לא אמרתי שאי אפשר. אמרתי, הרי ככה התחלתי, אמרתי, יש כאלה שיגידו אי אפשר וזהו. אני טוען שאי אפשר, שזה לא יהיה נכון בגלל אבלי בנים ומעין מתן, אוכי, בגלל הטרגדיה, בגלל זה, בגלל שהביסוס ההלכתי הוא לא מספיק חזק כדי להגיד זה. אבל בין, אני, גם אני, אני לא מכיר אפילו פוסק הלכה אחד בעולם שהופך את זה ללכתחילה. טוב, השאלה שהיא עם רגישות הלכתית, היא רגישות, זה נחשב כ... בוודאי, בוודאי, שעת הדחק, בוודאי, זה אחד הכלים המרכזיים שיש לנו בהלכה. אני רוצה לשאול אתכם, לפי המקורות שראינו, לא יודע מי הספיק לראות, שראינו ביום חמישי, אז האם יש בסיס הלכתי, או מהו בסיס הלכתי, לכך שהצורך הנפשי או המצוקה הנפשית של אישה שרוצה ללדת ילד, היא סיבה לשנות משהו יסודי בהלכה? לא, אין סוגיה כזאת, כמובן שאין סוגיה ישירה, אבל באופן עקיף. חוטרה, דיברתם על הגמרא ביבמות, על חוטרה, ש... אין, זה מה ש... אוקיי. לא הגעתם לזה? אוקיי. אז האמת שאני כתבתי את זה בסוגריים, ככה שלא תגיעו. אבל נכון, בחלק השני של הסוגיה של פרורבו, אז יש שם כמה מעשים, כן, שמובעים, שאישה באה בתביעת גירושים, לא בתביעת גירושים, כי היא רוצה ללדת ילד בדרך של פרורבו, אבל תביעת גירושים שלה תזכה, למרות שאין עליה מצוות פרו ורבו לפי המשנה, כי אומרת, אתה רוצה שיהיו ילדים, נכון? זאת אומרת, זה שיקול הלכתי שהוא משנה יסוד בהלכה, זאת אומרת שאנחנו נכפה את הבעל לתת גט במקרה כזה, כדי שהיא תוכל לילד, למרות שאין לה פרו ורבו, זה הסוגיות שם. עכשיו, מכוח הסוגיה הזאת, אפשר לומר, שזה שיקול הלכתי תקף, עכשיו, מול מה הוא עומד? השאלה מה יש בצד השני, זה מה שרבי אמר. אם יש איסור תורה, אין מה לעשות. כן, אבל כנראה שאין איסור תורה, נכון? אנחנו לא עומדים על זה. אז זאת אומרת שיש בסיס הלכתי לכך שהרצון של אישה את לא רק הפסוק של רחל, כן, הוא רצון שיש לו תוקף הלכתי. זה לגבי, זה הסוגיה. שאלה שיש לי שאלה, שאת הצד נגיד הרגשי או וכולי, אבל שכאן הסוגיה בהבמות לא יכולה להיות מקור, זאת אומרת, וזה תמיד, יותר מבחינה אתית, צריך לענות עליה. אמרת, חוק האימוץ לא מתיר לאישה מחוץ לנישואים לאמץ. והסיבות הן ברורות. אז אתה מדבר על האישה, אבל מה עם הילד? כן, מה עם הילד? אז בשני המכתבים האלה, אני באופן כללי, יש לי תפיסה אתית כללית, שאני טוען גם באתיקה וגם בהלכה, כמו אצל זה, אני לא מכיר בזכויות של ילד שלא נולד, עדיין. כלומר, הרי אם אתה תגיד מה עם הילד, פרשו של דבר שהוא לא ייוולד. זה לא שהוא ייוולד באיזושהי צורה אחרת, ולדעתי אין בהלכה ולו רבע מקור, זה פולמוס שנמצא הרבה בפורום רבנים וכדומה, שמדבר על, בכלל המושג זכויות הילד הוא לא נימוק. אם אנחנו נתחיל עם זכויות ילד להיוולד או לא להיוולד, כלומר למשפחה, זה וכדומה, אז יש לי רשימה ארוכה שתאר לך שאחר כך יבוא מישהו ויגיד, מי שגר ביצהר אסור להביא ילדים לעולם כי זה מסוכן לגור, או אנחנו נטען, מי שגר בתל אביב אסור לו להביא ילדים בעולם כי יש פה זיהום אוויר, או אתה מבין, או למי שיש גם גנטי. כן, יש לה נשאית של סרטן השד, אסור לה להביא ילדים לעולם. הטיעון הזה של הטלת איסור על מישהו לא להביא ילד לעולם בגלל העתיד הבעייתי הצפוי לילד, לא קיים בעיניי לא בהלכה ולא באתיקה. אם אנחנו נגיד את זה, אנחנו נאבד לגמרי את הצפון. אבל מתוך הקשר של הסוגיה המרכזית, זאת אומרת, של הבאת ילד דרך קידושים ונישואים. לא קשור, לא קשור, לא קשור. אני מציע לא להיכנס לזה, אני חושב שזה גם... הרבה פעמים, אני באמת טוען שזה ניצול טיעון זכויות הילד. א', אין כזה דבר בהלכה, הלכה לא מכירה בזה, אבל ב', אני רק מזהיר מפני הקוהרנטיות. כלומר, אם אנחנו נתחיל בכך ולהגיד, כמובן שאתה צריך להוכיח שלגדול כילד במשפחה חד-הורי, אצל אמא יחידנית, הגורל שלו יהיה הרבה יותר קשה מאשר לגדול כילד שישי במשפחה. תראה לך שהחוקרים עכשיו יגידו,
כן? יעשו מחקרים ויגידו שלהיות במשפחה של מעל 5 ילדים זה הילד דפוק. אבל החוקרים באמת לא מעניין אותי. כן. נכון? וזה גם זה לא... גם עובדת, כן. זה גם זה, אבל... אבל... ושוב, בחזרה לדבק וישתבו אל בשר, בחזרה כאילו ליסוד הזה... אבל זה לא זכויות הילד. זה לא קשור. לא קשור, אוקיי. כמובן, אני מעריך בזה הרבה, כי עכשיו הגענו לסוגיות שלנו. כלומר, מי הגבר? מי הגבר שהוא בזרעו תופרה הרווקה, אוקיי? וכאן יש עמדה אחת, נתחיל קודם כל. אני אתחיל קודם כל פורמלית ואחר כך אני איזה. פורמלית באופן כללי, כל העולם הרבני מסכים שהדבר הטוב ביותר, שאם כבר עושים כזה דבר, אני מדגיש, עושים, אבל אם כבר עושים הדבר, עדיף גבר יהודי מזוהה. אוקיי? עדיף גבר יהודי מזוהה. כי זה פותר את כל ה... תשימו לב, את הרוב הנימוקים של בית הדין. נכון? גבר יהודי מזוהה, אין לי בעיה של יוחסין, אין לי בעיה של ממזרות, כמו שגם התחתנית איתו, הגבר יהודי מזוהה, זה מה שכמובן הטוב ביותר, גם מבחינת אולי הילד זה הטוב ביותר וכדומה. אבל, היא גופה, עכשיו אנחנו מגיעים לסוגיה שלנו, האם ננצל so called את הפסיקה הזאת החד משמעית, לגבי גבר יהודי מזוהה, כדי למשל, להציע זאת אומרת, לגברים שלא התחתנו, לקיים את מצוות פרורבו בדרך הזאת. אתם מבינים את הנקודה? סיבה להתיר לכתחילה. את זה עד פה לא הלכתי. לא, עד פה לא הלכתי. זה לא סיבה להתיר לכתחילה כדי לאפשר לגברים לקיים פרורבו. זה אני לא מכיר. כן, אני מבין. אני לא מכיר אף אחד שחשב ככה, ואני מקווה שגם לא יהיה. פה אני חוזר לעל כן יעזוב זה, אבל... זה בעיקר שאלה, יש גם רווקים שלא התחתנו. בין אם הם לא התחתנו כי הם לא מצאו, כי לא רצו אותם, כי יש להם בעיות נפשיות, כי זה, כי כל הקהילה, כל החבורה ההומוסקסואלית וכדומה. האם לפתור את... הרי הם חייבים בפרורבו? מה יהיה, האם... מה תהיה העמדה העקרונית? אני מדבר כרגע, יש עוד שיקולים, פסיכולוגיים ובריאותיים וכל זה, אני כרגע מנקה אותם, אני מדבר רק, מזיז את כל השיקולים האחרים, כרגע עוצם אותם, והשאלה היא האם בהנחה, בעיקר השאלה הזאת מופנית אל רבנים שסוברים כמוני, שסוברים שבמצבים מסוימים, בישורת האחרונה, וכל זה גם רווקה יכולה ללדת, מהסיבות שמניתי מקודם, מהגבר, וגם... כפי שאמרתי, כל ה-100% של עולם הרבני מעדיף גבר רבני, גבר יהודי מזוהה. אז השאלה היא, עד כמה באמת תתחיל למסד so called את האפשרות לקיים את מצוות פרורבו בצורה כזאת, שיש בו מצד אחד לידה ביולוגית, אבל מצד שני ניתוק קשר מוחלט לאחר מכן, זאת אומרת, זה הבאת ילד לעולם, כלומר, זה בדיוק הפוך מהמצבים של המנחת חינוך. כן, המנחת חינוך שלמדתם, שעוסק בשאלות של הבאת, של קשר, יכול להיות שמבחינה הלכתית, זה לא הבן שלך, אם זה גוי או הורים גוי, דברים שכאלה, אבל מצד שני, הקשר כל הזמן נשמר, פה זה בדיוק, אפילו הייתי אומר, בדיוק הפוך מאימוץ, אני אגיע לאימוץ, כפי שאמרתי בסוף. זאת שאלה ענקית, שאין עליה, אני לא מכיר אליה כרגע, אני גם לא יודע בדיוק עד הסוף מה עמדתי. כן, בעניין, באמת מתלבט בה, אבל מבחינה למדנית, זה השאלה, שממש פרופר עוסקת בסוגיות שלמדנו. אבל זה משמעותי שלהם, כמו הוא באמת, אם אתה לא... בדיוק, הנה, עכשיו חזרת, הדעת את השאלה שלי. הדעת את השאלה שלי. אני רק אעיר, מי בעדיפות שנייה, כאן יש מחלוקת מרתקת מאוד בין הרבנים, אבל כאן היא הולכת באמת למחוזות אולי הכי עמוקים שיכולים להיות. אבל נניח שאין גבר יהודי מזוהה, ואז יש לנו שתי אפשרויות. אפשרות אחת זרע של גוי, ואפשרות שנייה זרע של יהודי לא מזוהה. אוקיי? וזאת שאלה ענקית. כי אם אתם שואלים מבחינה פורמליסטית הלכתית, ודאי שעדיף זרע של גוי. ודאי שעדיף של זרע גוי, כי אין בעיות יוחסין. לא יודע מי, הוא לא יודע מה זה וכדומה. מבחינה פורמליסטית, עדיף זרע של גוי. אם אתם שואלים מבחינת האמונה בקדושת ישראל, סגולת ישראל, ולא רק זה, אלא גם הרבה פעמים התחושות הרגשיות של הנשים, יש עדיפות לזרע של יהודי. אפילו אם הוא לא מזוהה, אפילו עם כל החששות ועם כל הבעיות, ובעניין הזה יש מחלוקת גדולה בין הרבנים, אני יותר קרוב לעמדה הפורמליסטית ההלכתית, וסובר שעדיף זרע של גוי, כך כתבתי גם בשני המכתבים האלה שאני מציע לכם לקרוא, אבל יש רבנים, וזה לא רק, זה עמדת רוב הרבנים. זאת אומרת, עמדת רוב הרבנים, שאם כבר מאיזה סיבה עושים את הדבר הזה עדיף זרע של גוי,
אבל זו עמדה יותר פורמליסטית הלכתית, לעומת זאת רבנים שיותר קרובים לענייני סגולת ישראל וקדושת ישראל וכדומה, אומרים שזה חייב להיות מזורה של יהודי, גם אם הוא לא מזורה, זה מחלוקת מדהימה. זו באמת מחלוקת מדהימה, עד כמה אתה מכניס לתוך השיקולים, עד כמה אתה דן בשאלות האלה מבחינת שיקולים הלכתיים פורמליסטיים, מול שיקולים רוחניים, פנימיים, עמוקים, סגוליים, זאת שאלה ענקית, ובעניין הזה באמת מעניין לראות את העמדה, כל רב ורב, מה עמדתו ומה נימוקיו. כן, מה נימוקיו. כלומר, מאוד קל לנמק את העמדה של גוי, זרע של גוי. זה אין בעיה לנמק, כן? כי, אבל צריך לזכור שגם מתיחים נגדי, לא נגדי באופן אישי, נגד התפיסה שהיא עמדת רוב הרבנים, וכפי שאמרתי, אני גם מזדהה איתה, מתיחים נגדנו, אם אתם הולכים לפי רשימת הבעיות, אז הייתם צריכים בעצם להגיד שאתם מעדיפים שבכלל לא יתחתנו. מאותם נימוקים, שהרי אם לא מתחתנים, בכלל, אף אחד מכם לא התחתן, אז אין בעיה של הגינות, ואין בעיה של סרבנות גט, ואין בעיה של ממזרות, ואין בעיה של ניאוף, אין שום בעיה, פנוי ופנויה וכדומה. אז אם פורמליסטיקה, אם אתה מתמודד עם שאלות קשות בצורה פורמליסט, אתם מבינים את האנלוגיה שאני עושה? כן? אז קדימה, זה תעדיף לא להתחתן. כן, וזה באמת שאלה, אני יכול לענות עליה, אני לא אומר שלא, אני רק אומר שזה דיון, מכל מה שאמרנו בעיניי זה הדיון הכי מרתק. כן, זה הדיון הכי מרתק, איזה, מה אתה מכניס לתוך המערכת הזאת, כן. אם אנחנו מגיעים למצב כזה שבו נניח שזה נחשב פרוב, אז זה לא כאילו יוצא כזה פתח מלכתחילה לאנשים לא להתחתן? זה הנימוק של האוסרים. לא, גם כאילו, גם זה יהודי מזוהה. כן, כן, זה הנימוק של האוסרים. הנימוק של האוסרים. אלא מה, אני יכול לומר שמניסיוני, ואף אחד, גם אני חושב שכל אחד יסכים עם זה, שלא מצאנו, כמעט ולא מצאנו. זה באותו מועד. אוקיי, אז זה סיפור, אבל אתה לא רוצה, הם לא יכולים להתחתן עם הנושאים. אתה מבין? אתה לא מצאנו. אני לא רוצה כרגע להיכנס לתוך הדיון הזה במסגרת הזאת, אבל אני לא מכיר, לא נפגשתי, או כמעט ולא נפגשתי, אני יכול להגיד, ובסך הכל נפגשתי די הרבה, עם התופעה של חוסר רצון להתחתן. בטח שלא בחברה הציונית דתית, אני לא יודע, אולי בחברה החילונית שלה, אחרת לא מכיר את התופעה הזאת וזה. ושוב, בטח כזה, אז אולי... אוקיי, אבל אני רק רוצה לומר משהו על מושגי הפתח, כן? יש מאמר גם כן באתר של הישיבה, תחת הכותרת משנה, כל מי שפוחד מהמדרון החלקלק, צריך להיזהר מהמדרון החלקלק של שימוש היתר בטיעון המדרון החלקלק. אתה מבין? אתה מבין? כלומר, צריך להיזהר. זאת אומרת, האם בשם החשש הזה אתה רשאי לאסור על נשים במצוקה ללדת? אתה צריך להוכיח את זה. עשה? אוקיי. בזה אני סוגר את הנושא הזה. עכשיו אני עובר לנושא השני, כפי שאמרתי, לא שאלת הביולוגיה הרגילה והחלת הנורמות עליה, אלא השינויים הטכנולוגיים. נתחיל קודם כל בשינוי הטכנולוגי הבסיסי ביותר שהתחיל, והוא לפני כ-40-50 שנה, פרס נובל עליו ניתן בערך לפני 3-4 שנים לאלה שמצאו אותו, וזה ההפריה החוץ גופית, כן? כלומר, היכולת להפרות מחוץ לגוף בצורה מעבדתית מדויקת. האמת היא שיש סוגיות על זה. תגידו, מה יש סוגיות? הרי זה, יש סוגיה שנקראת נתעברה באמבטי. כן? כלומר, ברמה התיאורטית, ההלכה הכירה אפשרות להתעבר על ידי זרע, לא בקיום יחסים. אבל זה לא, השאלה היא, אם זאת נתעברה באמבטי דומה להפריה חוץ גופית, זאת שאלה שאפשר לדון בה. מה? פה יש גם, אני לא מספיק מכיר את הסוגיה, אבל זה נשמע שגם יכול להיות מרכיב אנונימי. לא, עזוב אנונימי, כרגע נדבר בין בעל ואישה. כן, כרגע נדבר על בעל ואישה, יש מצבים שבעל ואישה חייבים לעשות הפריה חוץ גופית, כי למשל, אחת התופעות שהולכות וגוברות, בישראל צריך לדעת, נעשות הפריות חוץ גופיות, נדמה לי בסדר גודל של עשרות אלפים בשנה, זה. אני אתן דוגמה אגב, שצריכה להטריד אתכם מאוד מאוד, באופן כללי יש ירידה מאוד מאוד גדולה באיכות הזרע. אומרים שזה בגלל הפלאפונים בכיסים, אומרים בגלל כל מיני סיבות שבעולם, ואז ברגע שהזרע חלש, אז הוא לא מצליח לבכוע את הקליפה של הביצית בשעת ההפריה, ולכן, למשל, זה אחת הסיבות השכיחות ביותר לצורך בהפריה חוץ גופית, בעיה של הגבר, לא של האישה.
כן, וכדומה. זה רק דוגמה אחת, אבל יש עוד דוגמאות. והשאלה היא מה היחס ההלכתי אליהם. עכשיו, מעניין כמובן לראות את ההיסטוריה של היחס ההלכתי. וכאן אנחנו עכשיו עוסקים להעביר בסוגות נשואים שלא מתאים להעביר לעולם. והאם הם מקיים, כן, מה המעמד של זה? א', אסור מותר, אוקיי? שבו אני לא הולך לעסוק, כי זה לא קשור לסוגיות שלמדנו. ב', בהנחה שמותר, האם מקיימים פרו ורבו? וזה מאוד מעניין, אוקיי? אז אני אגיד רק כמה מילים על האסור מותר. כמובן שברגע שזה הגיע לעולם, הייתה בהלה מאוד גדולה דתית, רוחנית וכדומה. בהתחלה רבנים אסרו את זה לחלוטין, בגלל שאתוס, שוב, אני אמרתי, לא על זה אני הולך לדבר, אז אני רק, יש תמיד מתח בתוך היהדות, בתוך התורה, בין שני אתוסים בסיסיים. האחד, אשר ברא אלוהים לעשות, ראיית האדם כצלם אלוקים, ולכן החובה לפתח את העולם, להמציא המצאות חדשות, להתקדם וכדומה, לבין דברי הרמב"ן בעיקר על איסור כלאיים. שהרמב"ן על איסור כלאיים מסביר שהקדוש ברוך הוא מחייב אותנו לחיות בתוך המסגרת של העולם, ולא... ולא לטשטש בין בורא לנברא. ולדעים, עכשיו, הרמב"ן, הדבר המדהים שם למשל, איזה מצווה הכי דומה למצוות כלאיים? אומר הרמב"ן, איסור הליכה אחרי כשפים. עכשיו, הרמב"ן אומר, כשפים פועלים. זה מה שמרתק בדבריו. גם כלאיים יוצרים מינים חדשים, וגם הוא כותב, המוחש לא יוחש. אני ראיתי שכשפים פועלים. אבל זה, האיסור הוא בתוך... חריגה מהמסגרת, הקדוש ברוך הוא נתן לנו עולם ותפקד בתוכו. איפה עובר קו הגבול? השאלה הראשונה, א', האם הרמב"ן הוא פסק הלכה? שזאת שאלה ענקית. אבל בהנחה שכן, ומבחינתי הוא כן, איפה עובר קו הגבול? לטוס במטוס, זה אשר ברא אלוהים לעשות, או מחוץ למסגרת העולם? פלאפון, רגע, שנייה, אני רוצה, לכן אמרתי, אני לא הולך להיכנס לזה, אני רק רוצה להסביר, פלאפון זה... התערבות בבריאה, או שברא אלוהים לעשות, כן, כלומר... בצורה יותר פשוטה, כאילו, מעדר או... בדיוק. המעדר שאיתו אתה הולך לעשות את הכלאיים, כן, כלומר... עכשיו, שוב, הרמב"ן מחויב לשניהם, אני רוצה להדגיש. זה הגמרא, זה נושא בפני עצמו, שאלת גבולות המדע. ובאמת בתחילת ההפריה החוץ גופית הייתה התנגדות מאוד גדולה גם בעולם הרבני לעצם השימוש בהפריה חוץ גופית. אפשר להגיד שזה אחת התופעות. מהטענה הזו? כן, מהטענה של קודם כל חריגה מהמסגרת של מה מותר לנו לעשות כבני אדם. וגם טענות מהסוג הזה של, של לאן זה יכול להוביל וכדומה, אבל בגדול הטענה הראשונה הייתה שמה. טענה ראשונה הייתה שמה, אפשר להגיד שההתנגדות לעצם קיומה של הפריה חוץ גופית, ככל הידוע לי, נעלמה לחלוטין. אני לא מכיר היום אפילו רב אחד, השמרן שבשמרנים, אה? כן. אני אומר, נעלמה לחלוטין. אני לא מבחין, כשאני אומר הלכה, אני לא מבחין בין רבנים חרדיים לזה וכדומה. ככל הידוע לי, אין אפילו רב אחד בעולם שאוסר הפריה חוץ גופית מצד עצמה. אבל יש חילופי מכתבים מאוד מעניינים בתוך הציבור שלנו, בין הרב אריאל, שזכה עכשיו בפרס ישראל, לבין אחד מפוסקי ההלכה המרכזיים של פועה, הרב כץ. והבאתי לכם חלק מזה. מי שרוצה, כדאי לקרוא את חילוקי המכתבים, כי זה ממש הסוגיות שלמדנו. הרב אריאל חידש שלא מקיימים פרו ורבו, אני אקרא את קודם כל את שיטתו. תרדו למטה למטה. שיטתו זה למטה למטה בעמוד הזה, זה מכתב התשובה שהוא כותב לרב כץ. אוקיי? תודה להערותיך, הן חייבוני לבדוק את דבריי מחדש וראי תשובתי. יש בהבאת ילדים לעולם, פה החידוש, בשתי השורות האלה. צווי דינים. חובת גברה המוגדרת על ידי מצוות פרו ורבו, וחובת חפצה של קיום העולם המוגדרת על ידי מצוות לשבת יצרה. זה החידוש העיקרי שלו. כלומר, החידוש העיקרי של הרב אריאל הוא שצריך לפצל את מצוות פרו ורבו לשתי שתי משמעויות. האחת, קיום מצווה. שתיים, התוצאות.
דוגמה, שוב, זה דוגמה לשאלות של מנחת חינוך. האם אדם, למשל, שהוליד ילדים כאשר הוא היה גוי והתגייר? עכשיו, מבחינה הלכתית, הקשר בינו לבין הילדים שלו, לכאורה, התנתק. נכון? כי גר ש... האם הוא קיים מצוות פרו ורבו או לא קיים מצוות פרו ורבו? האם הוא צריך להביא עוד ילדים לעולם? אז שוב, התשובה של הרב אריאל תהיה מאוד מורכבת. אם אתה שואל מצוותית, האם הוא קיים? לא, הוא לא קיים פרו ורבו, כי כשהוא היה, הוא עשה את זה כשהוא היה גוי. ולכן את המצווה הוא לא קיים. אבל אם אתה שואל תוצאתית, האם בסופו של דבר הוא הביא לפחות שני ילדים לעולם, התשובה היא כן. וצריך לחלק בין שני הדברים האלה. מה נפקמין? בוא נקרא את זה בפנים. חובת הגברא דינה ככל מצוות התורה. אגב, זה בדיוק מתאים למה שאנחנו מתחילים ללמוד עכשיו בנושא שליחות. כן? כלומר, כביכול ההפריה החוץ גופית היא שליח שלי. כן? אז כמו שאתה לא יכול להניח במקומי תפילין, אתה לא יכול להפרות במקומי. כן? שוב, זה... הכל, רגע, אני כרגע מביא את עמדתו, רגע, ודאי. זה ממש מחבר את מה שאנחנו מסיימים עכשיו עם מה שאנחנו פותחים עכשיו. ממש מסיים. כלומר, פרובו זה קודם כל מצוות בגופו. כמו שאתה לא יכול להניח תפילין בשבילי, ככה עובדת במעבדה לא יכולה לעשות את הדבר הזה במקומי. היא לא יכולה. אוקיי? לכן, מבחינת פרובו, לא קיימתי. אז אני קורא, חובת הדין, הגברא דינה ככל מצוות התורה, ואדם צריך לקיימה בגופו באופן טבעי. ואם הוא אינו מסוגל, הוא פטור ממנה, והתורה לא חייבתו לקיימה באופן מלאכותי. מה שאין כן מצוות שבט, העיקר בה הוא התוצאה ולא הדרך כיצד קוימה, ולכן אדם חייב לקיימה גם באופן מלאכותי, וכו', אוקיי? אני לא הבאתי פה את הנימוקים. שוב, שני המכתבים האלה מופיעים ברשת, זה אפשר... אתם יכולים לחפש בגוגל, רבע מילת, הרב קץ מקצוע עליו ארבע שאלות, אתם רואים למעלה, בעיקר השאלה המרכזית היא כמובן ד', כן, הגדר מצוות פרי הרבייה הוא על פי דרך החיים הטבעית, והראיה, לא, סליחה, טעות שלי, הערעור על ד', כן, הערעור על ד', כן, או ג' אפילו, יותר חזק, כן? הנימוק של הצורך בקיום טבעי של המצווה נכון, באשר עובדה שלא נחייב אדם לקיים מצווה באופן לא טבעי, אך אם הידר במצווה ועשה מעבר לגדר הטבעי, האם נאמר שלא קיים בכך מצווה? וכי יעלה על דעת שמי שכן ריבע את התפילין שלו, מיקרוסקופ, אינו מקיים תפילין? טוב, צריך לקרוא את המכתבים. אבל בכל זאת, זה ממש פרופר נוגע בשאלה שלנו. אפשר להגיד שככל הידוע לי, עמדת הרב אריאל היא לא העמדה המקובלת. ככל הידוע לי, עמדת הרב אריאל לא מקובלת, והרב תמיר התחיל גם להעיר הערה, למה? כן? כי היא בנויה על המון המון הנחות. כן? היא בנויה על הנחות כאלה ואחרות. כלומר, היא בנויה על הנחה, א', שבאמת מצוות פרו ורבו היא מצווה שבגופו במובן הזה כמו תפילין, שצריך להניח על היד, ב', שהעובדת במעבדה שעושה את ההפריה החוץ גופית היא בגדר שליח, לא בגדר, כלומר, היא איזשהו משהו שנכנס בתווך, זה לא משהו שיוצא כתוצאה מהמעשה של האדם עצמו, ושתי ההנחות האלה אפשר להתווכח עליהן. על שתי ההנחות האלה אפשר להתווכח עליהן, וזאת שאלה מרתקת. זאת שאלה מרתקת. עכשיו, יש לזה המון... אפילו אם הרב אריאל צודק. כן. אפילו אם הרב אריאל צודק, וגם זה יש ל... כן. שיש חובת גברא לקיים פרו ורבו, ההנחה השנייה שהיא צריכה להתקיים באופן טבעי, ההנחה השלישית, כמו שרבי אומר עכשיו, שזה לא באופן טבעי, הרי זה זרע שלו וכו'. כן. ההנחות האלה הן בעייתיות, ואני חושב שגם אין להן שום הוכחה. טוב, צריך לקרוא את זה, צריך לקרוא את הדברים, כן. הרב קץ בעצם אומר שאין מצווה לפרו ורבו. להפך, שיש. הרב קץ אומר ודאי, עכשיו צריך לדעת שיש לזה נפקמינות גדולות. זה לא רק נפקמינה למדנית לבית מדרש. זה לא רק נפקמינה לבית מדרש, אלא הבה נניח שזוג נשוי, והאישה לא רוצה, צריך להבין שהפריה חוץ גופית, זה לא הסברתי. הפריה חוץ גופית לגבר אין שום בעיה. נתינת זרע. לאישה זו חוויה מאוד לא נעימה, מאוד מאוד לא נעימה. היא צריכה לעבור סטימולציה הורמונית, הפצצה הורמונית, כן, ממש. אני לא אסביר כרגע למה, היא צריכה לעבור הרדמה כללית, חדירה לתוך השחלות, שאיבת ביציות, חוויה מפוקפקת, אוקיי? זה צריך לדעת. עכשיו, אבל נניח שיש זוג נשוי שהאישה לא רוצה.
לא רוצה. והבעל בא בשם הטיעון, אני חייב מצד פרורבו. יש עוד טיעונים, אבל אני חייב מצד פרורבו. אתם מבינים שזה תלוי מחלוקת הרב אריאל והרב קץ. מבחינת הרב אריאל יכול להיות שזה לא קייס. זה לא קייס, כי אתה לא יכול לקיים את זה מצד פרורבו. אתה לא יכול, כי אתה צריך הפריה חוץ גופית, אז, אז לכן יש לה, שוב, הדיון שם בין בני הזוג, יש עוד נימוקים שלמדנו בכתובות שנה שעברה, אבל אני מדבר כרגע על מצד המצווה, כן? לכן השאלה אם יש בזה מצווה או אין במצווה, קודם כל זה באמת מבחינה למדנית, זה מרתק מאוד. זה מרתק מאוד, האם מקיימים מבחינה, בהפריה חוץ גופית, עמדה, האם מקיימים דבר כזה, או לא. והשאלה השנייה היא איזה השלכות יש לעובדה אם עוברים על, הם מקיימים פרורבו או לא מקיימים פרורבו. זה באמת שאלה, אמרתי שאני פותח פה משהו, מציע למי שרוצה לקרוא את חילופי המכתבים בין הרב אריאל לבין הרב קץ. בהחלט חילופי מכתבים מאוד, אני בעניין הזה מאוד נוטה לעמדת הרב קץ. אבל אז אם אני מסכם, נושא הפריה חוץ גופית יש בו שני דיונים. דיון אחד זה עצם השימוש בטכנולוגיה חדשנית כזאת. אני מוכרח לספר משהו מהחוויה האישית שלי. כאשר הזרעון חלש, יש טכנולוגיה שנקראת מיקרו-מניפולציה. מיקרו-מניפולציה יושבת, עובדת במעבדה, מתחת ל... או עובד במעבדה, אני אומר עובדת כי זה מה שראיתי, עם מיקרוסקופ של מגדיל ב-30, פי 30 אלף, מיקרוסקופ אלקטרוני, תופסת את הזרעון, ולזרעון אין כוח להבקיע את הביצית של האישה, ומכניסה את זה ממש ביד, כן? לתוך הביצית, ואתה בא אחרי 8 שעות, וזה 2, ואחרי 16 שעות זה 4, ואחרי 9 חודשים זה ילד. אוקיי? שאני ראיתי את זה, אתה באמת, אני יכול להבין את אלה שטוענים את טענת הרמב"ן. אתה מרגיש כמו הקדוש ברוך הוא. אתה מבינים? מבחינת הרגש, עכשיו ודאי אתה לא הקדוש ברוך הוא, כי זה לא בריאת יש מאין. זה יש מיש, אבל החוויה, אני זוכר את עצמי, עומד ככה, כן? עומד ככה במעבדה של בית חולים אסף הרופא, ופשוט מתפלץ, ממש ממש מתפלץ, זה לא יומן. אתה ממש רואה את זה, אתה רואה את זה, כן? כלומר, אז קצת, אני יכול להבין את אלה שאומרים, את הדת הרמב"ן, אם כי כפי שאמרתי היום אין אף אחד שאומר את זה. שתיים, השאלה היא האם כן מקיימים פרורבו, היא שאלה למדנית, שיש לה המון השלכות הלכתיות. יש לה המון השלכות הלכתיות לגבי קיום מצווה, אי קיום מצווה וכדומה. הטכנולוגיה, אבל כמובן, האפשרות של הפריה חוץ גופית, היא הביאה אותנו לטכנולוגיה שהיא מרתקת לא פחות מבחינה הלכתית, וזאת שאלת הפונדקאות. שאלת הפונדקאות, כאשר, מה זה פונדקאות? יש כמובן כל מיני אפשרויות לפונדקאות, כל מיני אפשרויות לפונדקאות, אבל בגדול הרעיון המרכזי הוא פיצול תפקיד האישה לשניים. אחת נותנת את החומר הגנטי, והשנייה נותנת את נשיאת ההיריון. אוקיי? עכשיו, כמובן, תיאורטית זה יכול להיות בכל מיני דרכים. זה יכול להיות שיש זוג נשוי, הביצית היא בכלל של אישה שלישית, הזרע הוא של גבר שני, משתילים את זה אצל פונדקאית, והילד הוא של הזוג המזמין, כן? או דברים שכן, כלומר, האפשרויות הן... האפשרויות הן, וכל אחת מהאפשרויות מחייבת מענה הלכתי שוב. מענה הלכתי ראשון, האם זה מותר או אסור? האם זה מותר או אסור בכלל הפונדקאות? פה יש יותר פוסקים שאומרים שיכול להיות שזה אסור, על אחת כמה וכמה אם הפונדקאית נשואה. אם הפונדקאית נשואה, פה יש עמדה באמת קיצונית מאוד שטוענת שילד ממזר ממש. כן? כי היא בעצם נושא... מה? מה ההבדל? אם אנחנו אומרים ש... למה שאצל אישה נשואה תהיה הבדל? בסופו של דבר... מה זה? יש לה זרע של גבר אחר בתור רחמה. אבל אם אנחנו אומרים שבסופו של דבר היא לא באמת נחשבת משהו... מי אמר? זה קשור גם לזה ולעוד שאלה. א', זה קשור גם לזה ולעוד שאלה, אבל אתה מבין, אתה כבר מניח את המבוקש. יש שאלה של איך מגדירים אימא.
בדיוק. השאלה, בעצם אולי הייתי צריך להתחיל, הבה נניח שזה נעשה קודם כל בזרע של הבעל וביצית של הזוג המזמין, כן? ובביצית של האישה המזמינה, ורק את נשיאת ההיריון, ניקח את המקרה, שזה המקרה הכי פשוט מבחינה הלכתית, אז כפי שאמרתי, שאלה ראשונה היא אם זה בכלל מותר או אסור, כן? שאלה מכל מיני סיבות, כולל האם הפונדקאית יכולה להיות נשואה, האם הפונדקאית יכולה להיות נשואה במצב הזה? כי בסופו של דבר היא נושאת הריון של מי שלא בעלה. אוקיי? השאלה הזאת אבל קשורה בעצם לשאלה מקדימה, כמו שאמרתם, מבחינה הלכתית, למי האימא? מי האימא ההלכתית? האם האימא ההלכתית זה נותן את הביצית? או האימא ההלכתית היא... נושאת ההיריון. עכשיו, לשאלה הזאת יש, אני פעם, אני זוכר באחת הריצות שלי, עשיתי תחרות עם עצמי, תמצא כמה שיותר נפקמינות. הגעתי ל-30. הגעתי ל-30. אבל הנפקמינה, זה לא רק הנפקמינה על מי, עם מי מותר לילד להתחתן. לא, לא צריך הרבה. לא, אני לא רוצה להזכיר. אני רוצה להגיד שלא צריך לרוץ הרבה בשביל... בשביל להגיע לזה, כן? לכמה נפקמינות, מה? אבל תבינו, הנפקמינה היא לא רק... הנפקמינה בראש ובראשונה, מי האימא שלו? האם הוא יכול להתחתן עם אחיו? האם היא, נניח, נולדת לזה, יכולה להתחתן עם אחיה מאותו מקור ביצית, או מאחיה מהאימא הפונדקאית, כן? וכדומה, אבל זה לא רק זה. זה שאלות... מכים דרך האבא. מה? כל הכי מכים דרך האבא, אבל... טוב, אז אבא נניח שאתה פה תרומת זרע, בסדר לצורך עניין, אבל אתה יודע מה, במקום הזה, על מי יושבת שיבה? למי היא פסולה לעדות? על מי חל כיבוד אב ואם? את מי יורש? אתם מבינים? כלומר, כל הנפקמינות של יחסי הורים וילדים, הייתי עושה עכשיו חידון רק על מסכת קידושי. כמה נפקמינות יש בהורים וילדים, מי מפר נדריה? לא, סליחה, זה אבא. אני יודע מה, מה? סוף, זה אבא. אבל אם אין אבא, למשל, מי חייב ברית מילה בפדיון הבן? אם אין אבא, כן? ואם אנחנו אומרים שהאימא חייבת, אפשר לתת רשימה ארוכה מאוד, שלא לדבר, אנחנו לא למדנו את זה, סוף פרק שלישי, תחילת פרק רביעי, כל נושא היוחסין, ממזרות וכדומה. זו שאלה ענקית, זו שאלה ענקית. מה הבעיה? אז עכשיו, שנייה, לפני שאני, תכף אני אדבר על זה, אבל אני רוצה. זה כמובן משפיע על השאלה האם האישה יכולה להיות נשואה. זה כמובן משפיע על השאלה האם האישה יכולה, הפונדקאית יכולה להיות נשואה. כי אם אני אומר שהאימא היא האימא היולדת, אז לא יכולה להיות פונדקאית נשואה. כן? כי היא הולכת להיות אימא של מישהו. אם אני אומר שהאימא היא במקור הביצית, אז תיאורטית אתה יכול להתייחס לנושאת, לאם הנושאת מה שנקרא, כאל אונקובטור הומני, כן, קשה לי להגיד את זה, אני רק אומר לצורך האילוסטרציה, כן, עכשיו זאת שאלות ענקיות. מה הבעיה? הבעיה בעניין הזה זה... סוציולוגית זה בדיוק זה. סוציולוגית בוודאי, אבל סוציולוגית זה בוודאי. השאלה, הבעיה המרכזית היא מבחינה הלכתית, תכף נחזור לסוגיות שלנו, זה שיש חמש אפשרויות. יש חמש אפשרויות, אוקיי? וכל החמש נאמרו על ידי גדולי תורה ענקיים. אוקיי? אפשרות אחת היא להגיד שזה מקור הביצית, נכון? אפשרות שנייה להגיד שזה האם הנושאת, האישה הנושאת, הפונדקאית. אפשרות שלישית להגיד שתיהן, ההלכה מכירה בשתיהן כמעט. אפשרות רביעית להגיד אף אחת. שתיהן לכל עניין או שתיהן לעניין הצליל? לא, זה כבר נכנס, לשניהם לכל עניין לצורך העניין, תכף תראה, כי זה החמיש. אפשרות הרביעית להגיד אין לילד אימא. מבחינה הלכתית, כי אף אחד לא עשתה את שני הדברים. ואפשרות חמישית היא ללכת לחומרה להכל. לחומרה להכל. זאת אומרת, לאסור על חתונה גם בפה וגם בו, לרשת אף אחת. לשבת שבעה על שתיהן, לכבד אב ואם את שתיהן. כן, כלומר, חומרה לא יודע להכריע. אוקיי? כמובן ששתי אפשרויות הגדולות הן שתי הראשונות. הבעיה המרכזית היא שבאמת בנושא שתי הראשונות, יש לנו מחלוקת ענקית, אם אני מחפש שתי דמויות בערך באותו נתיב, זה הרב אליהו זכר צדיק לברכה והרב עובדיה יוסף זכר צדיק לברכה. הרב אליהו זכר צדיק לברכה, הרב ראשי לישראל, לא צריך לדבר בשבחו, אמר שזה האם הפונדקאית, הרב עובדיה יוסף. אותו מעמד, אותו הכל וכדומה, אמר שזה מקור הביצית. מה עושים? זו אחת. עכשיו, הבאתי לכם קצת ראיות. אוקיי? דוגמה לראיות השונות.
סברות, אחת, בפשטות מסתבר שהביצית היא הקובעת את האימהות, כיוון שהיא מכילה את המטען הגנטי, תכונות הילוד. ואילו הפונדקאית אחראית כמעט אך ורק על ההתפתחות, כלומר, הוצאה מהכוח, התמונה אל הפועל. זו הסברה פשוטה. הוסיפו לזה גם סברה בהמשך, אבל נניח שבעוד כמה שנים יהיה רחם מלאכותית לגמרי. כן? כלומר, שבכלל לא נצטרך אישה נוסעת. אז אם אתה פוסק שהאימא היא האם הפונדקאית, אתה צריך לפסוק שהמכונה היא האימא ההלכתית. אתה מבין? כלומר, אתה תגיע למצבי אבסורד, אוקיי? כמו שזה לא בהכרח, יכול להיות שהוא אומר, חייבת להיות פה אימא מסוימת. זה סברה קשה, זה סברה קשה, תודה שזה סברה קשה, אוקיי, תודה. יש גם את הצד של כיבוד הורים, שבסופו של דבר הילד הולך לגור עם... טוב, זאת שאלה ספציפית על כיבוד אב ואם, עזוב, זאת שאלה ספציפית על כיבוד אב ואם, אני נכנס כרגע קודם כל לשאלה העקרונית, אוקיי? כמובן אפשר לדחות את זה. מה היסוד ההלכתי של הטענה הזאת? של איזה טענה? שאתה הראשונה... הכי פשוטה, עוז החיים הטבעיים, דרך ארץ קדמה לתורה, ההיגיון הכי בסיסי... זה לא הלכתי. זה עוד לפני ההלכה. לא, אתה אומר שזה לא הלכתי, אני אומר שזה סופר הלכתי, אתה מבין? כלומר... לא, אבל אני יכול להתווכח איתך במלוא הפתוס באמת. אוקיי, אוקיי. לא, כי... לא שהטענה הזאת... כי אתה יכול להגיד שהביצית היא פרש בעלמא. נכון. כן, כן. ובאותה עוצמה לטעון. אני הבאתי את זה. שהיריון ולידה וכולי, זה הדבר הכי... הבאתי את זה. הבאתי סברה לצד השני, אל תדאג. לא, לא, זה... לא, אבל זה יכול להיות שסברה דהורה, אבל שוב, פה... אני רוצה שהחבר'ה, שלא לזה ולא לזה... לא, הבאתי את זה מיד. סברה לכיוון השני, אוקיי. עכשיו, יש סוגיות, למשל. אני אתן רק שתי דוגמאות לסוגיות. אחת, ההלכה אומרת שאם אחים תאומים, כלומר, אישה נכנסה להיריון שהייתה גויה. אוקיי? שהייתה גויה. וזה ההלכה, זה אחד משני המקורות המרכזיים שהביא הרב אליהו להוכיח את שיטתו. שהייתה גויה, שני האחים, ועכשיו היא בהיריון עם תאומים. אוקיי? היא התגיירה תוך כדי ההיריון, ונולדו עכשיו התאומים. האם ההלכה מכירה בקשר ביניהם? שהרי, כפי שאמרתי מקודם, גר שנתגייר כקטן שנולד דמי. אז ההלכה אומרת שכן, הם אסורים משום אשת אח. כלומר, לאחד אסור לעשות את זה. אז אם כן הוכחה, שהזמן הקובע איננו זמן הכניסה להיריון, כי... כן, איננו זמן הכניסה להיריון, כי אז הם היו גויים, ואלא רק... הזמן הקובע הוא זמן הלידה. כן, זה אחת הראיות שהרב אליהו מביא, אבל יש לדחות את הראיה הזאת, הבאתי לכם פה את הדחייה, אני לא אכנס כרגע למה, אוקיי? אני רוצה להביא אבל דוגמה יפה מאוד למשנה במסכת אורלה. שהיא היוותה, היא בעצם המקור המרכזי שכולם מתווכחים אליו. אבל נניח שיש לי עץ בן 10, ואני עכשיו משתיל בו, כן, מרכיב עליו ענף צעיר. האם הענף הזה, וככה הענף הזה עכשיו מגדל פירות, ממתי אני מונה לו שנות אורלה? האם מרגע ההשתלה, או שהוא כבר הפך להיות חלק אינטגרלי מהעץ בן 10? אז ההלכה אומרת, תסתכלו, ילדה שסיבחה בזקנה, בטלה ילדה בזקנה ואין בה דין אורלה. ואז לאור זה, הביצית שנכנסה לגופה של האימא בהיריון, הפכה להיות חלק ממנה, נכון? ולכן נגמר הזיקה שלה קודם. זו אחת הראיות הכי חזקות שמביא הרב אליהו להוכחת שיטתו. אבל שוב, אפשר לדחות אותה, כן? הסיבה המרכזית לדחות אותה היא שבסופו של דבר בילדה שסיבחה בזקנה הילדה נשארת בזקנה בלידה. איך אני יודע שהיא לא חלק אינטגרלי מהזקנה? כי היא יוצאת. כן? אז לא, עכשיו אני לא הולך כרגע להביא ראייה לפה לראה, אני רק רוצה להבין, אם אני אסכם, איזה סוג ראיות אנחנו צריכים להשתמש. אתם מבינים? כלומר, אין לנו הסיפור, האפשרות הזאת של פונדקאות היא כל כך חדשה, היא כל כך חדשה, של איזה סוג פתרונות אנחנו צריכים להשתמש בהם, ועכשיו אני מגיע לסוגיה שלנו. האם ילד שנולד בפונדקאות, כי הבעל קיים פרובו, זה כבר עוד יותר מסובך. זה כבר עוד יותר מסובך, כי... אמנם הוא, אהבה נניח כרגע מהזרע שלי, מהביצית שלי, נתחיל קודם כל במקרה הפשוט, הוא יפרע ביצית של אשתו, אבל לא אשתו, הייתה בהיריון. הוא הקיים פרו ורבו לו. על אחת כמה וכמה, אבל נניח שהוא יפרע ביצית לא של אשתו, אוקיי? והילד ב... איזה, אוקיי? זאת שאלה
אני לא ראיתי בפוסקים בכלל דיון על כך, כי זה כל כך עוד עוסקים אם זה אסור, מותר, נשואה, לא נשואה וכדומה, שאלה אם כן קיים או לא קיים, מצוות ורבו, היא לא, אני לא ראיתי, לא אומר שבטח יש מישהו שכתב על זה, הנה אתגר בשבילכם. אוקיי, עכשיו אני אגיד משהו על הנושא של פונדקאות מאוד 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 מסובך, אני אגיד את זה אם תבינו, טוב, אם לא תבינו, אני לא אכנס לזה בהמשך. צריך לזכור שמבחינה טכנולוגית, פונדקאות ותרומת ביצית זה בדיוק אותו דבר. זה בדיוק אותו דבר. כן? כלומר, מבחינה טכנולוגית, בשני המקומות לוקחים ביצית מאישה אחת, נכון? ומשתילים ברחם של מופרית, מפרים אותה ומשתילים אותה מופרית ברחם של אישה שנייה, ולכן למשל, אם אתה יוצא מנקודת הנחה שבפונדקאות, האימא היא האימא היולדת, אוקיי? האימא היולדת, ואז אז אתה צריך להגיד גם בתרומת ביצית, שאם אישה אין לה ביציות, אישה נשואה מקבלת את זה, מי האימא ההלכתית האמיתית? האימא ההלכתית ההלכתית זה היולדת, האימא שקיבלה את הילד. אבל אם אתה סובר בפונדקאות, כמו שאני נוטה לומר, שהסברה אומרת שהביצית היא הביצית הגנטית, אז יוצא שאם זוג נשוי שאין לה אישה ביציות, היא קיבלה ביצית ממישהו וילדה ילד, הילד הזה הוא בעצם מבחינה הלכתית, לא שלה. נכון? כלומר, זה צריך להיות ככה. כל מה שתגיד בפונדקאות, אתה צריך להגיד איפה. יש הרבה מצבים כאלה במצבים. כן, כן, כן. כל מה שאתה תגיד, תרומת ביצית, אתה צריך להגיד הפוך. הנפקמינה בראש ובראשונה לגבי גיור. בראש ובראשונה לגבי גיור. האם אתה, אבל נניח שמקור הביצית הוא מחוץ לארץ, היא גויה, אז אם האישה קיבלה תרומת ביצית מאישה גויה, והיא בהיריון והיא על דעת הילד, אז לדעת הרב אליהו הילד הזה יהודי לכל דבר, ולדעת הרב עובד יוסף הילד הזה גוי לכל דבר. אתם מבינים את הנקודה? לעומת זאת, אם קרה להפך, לקחו ביצית של האישה הזאת, ומישהי אחרת הייתה פונדקאית, אז אותם דעות בהתאמה לכיוון ההפוך. הבעיה היא שמבחינה חוקית אין סימטריה. כלומר, אין סימטריה הפוכה. מבחינה חוקית, בשני המקרים, החוק רואה את האימא המזמינה בתור האימא המשפטית. ויש פה פער גדול בין המשפט, לבין המשפט לבין העמדה ההלכתית. סיפור מחיים פה מתחיל הבלגן העצום, אבל זה רק למי שהבין את את המשפטים האחרונים. מי שירצה, אני מוכן לדבר איתו אחרי זה. אוקיי. ככה לא, גם אני מוסיף איזה, אם אני טועה, תתקן אותי, אבל באופן פשוט, למה יש הבחנה בין המבט של המשפט למבט של ההלכה? המבט של המשפט דן בזכויות. נכון. קנייני, המזמין. קנייני, בדיוק. קנייני, זה הנקודה המרכזית. אז בכל מקרה זה יהיה, האמא שהזמין זה לא משנה. ההלכה חושבת גם במונחים מהותיים. באמת של מי הילד הזה. נכון. יש תופעות ביולוגיות, מטאפיזיות. זה בדיוק מה שאנחנו הולכים לקרוא עכשיו. זה נקודה מאוד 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 מרכזית שצריך להבין אותה. ויוצרת הרבה בלגן. כדי לחדד את העניין, יש ילד אחד במדינת ישראל שיש לו ארבע אמהות. ארבע אמהות. לכולנו ארבע אמהות. לא, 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 ארבע אמהות אישיות. יש אחד, זה סיפור שקרה לפני הרבה שנים, שמה שקרה זה היה זוג של האישה לא היו ביציות, אז היא קיבלה תרומת ביצית, והם הפרעו את זה בזרעו של בעלה, אז זה כבר שתי אמהות. ההיריון היה על ידי אישה פונדקאית, אוקיי? ותוך כדי ההיריון הם התגרשו. והילד נמסר לאימוץ, לאימא רביעית, אוקיי? אם אתם שואלים, ועכשיו, כל זה, זה, לא. כדי להסביר למה הרמב"ן צודק. בדיוק, להסביר, אם אתם רוצים להסביר את הרמב"ן. עכשיו, רמזתי על זה, אני רק רוצה לומר, היום, לילד הזה תיאורטית היו יכולים להיות חמש אמהות. שוב, חמש אמהות לא, או איזה, איך חמש, זה כמו המשנה ביבמות, יש נושא, כן, חמש אמהות, כי היום את הביצית אנחנו יכולים לחלק לשניים, אני רק אסביר. לכל תא יש גרעין תא, שכולנו את זה, ויש את ההיקף של התא שהוא מזין את גרעין התא, כן, שהוא, זה נקרא מיטוכונדריה. וכשהמיטוכונדריה של אישה לא בריאה, אז התא שלה כל הזמן, ולכן אנחנו מסוגלים לקחת גרעין תא ולהביא מיטוכונדריה מאישה אחרת. ואז הביצית עצמה היא עם
של שתי אמהות. אז הסיפור הזה יכול אפילו להתפתח וכדומה. בכל מקרה, לענייננו, שאלת פונדקאות או תרומת ביצית, האם הבעל מקיים פרו ורבו, היא יותר מסובכת מהפריה חוץ גופית, יותר בגלל העובדה שכאן גם ההיריון נעשה לא על ידי אשתו, אלא על ידי או אינקובטור הומני או משהו אחר, אז זה רק מחריף עוד יותר את השאלות ששאלנו מקודם לגבי מצוות פרו ורבו וכדומה. אגב, טוב, יש לזה עוד, כל משפט שאני אומר יכול להתפתח עוד להמון המון המון כיוונים. אתן לכם רק דוגמה אחת קטנטונת. אבא נניח שעשו הפריה חוץ גופית וכדומה, וכרגע צריך, יש הפסקת חשמל בשבת, והמקררים, זה וצריך לעבור על איסור דרבנן כדי להדליק את המקררים מחדש. עכשיו, אם זה פרו ורבו, כלומר, אם זה כדי לאפשר קיום מצוות פרו ורבו, יש יותר בסיס, כן. אם זה לא, אז אתם, תיאורטית, זה יותר מסובך, אבל אתם יכולים להבין שכל עולמם של בני הזוג הזה יכול להיהרס כתוצאה מהפסקת החשמל הקטנה הזאת. כן? זאת אומרת, לכל דבר כזה, כל עמדה ביחס לפרו ורבו, יש השלכות, והשלכי השלכות, והשלכי השלכי השלכות. אני מבטיח לכם שכפי שאמרתי, אפשר ללמוד את זה שבוע. הנושא האחרון הוא אימוץ, בדיוק לזה, וכאן אני אומר ככה. לכאורה, אני לא מכיר אף אחד מפוסקי ההלכה שרואה באיזושהי משמעות הלכתית לאימוץ. מה שהתחלת לרמוז מקודם על כיבוד אב ואם וכדומה, זה כמובן צריך הכרה טוב וכדומה, אני לא מכיר אף אחד מפוסקי ההלכה שמכיר באיזושהי השלכה הלכתית של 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 אימוץ מבחינת פרו ורבו, מבחינת דברים האלה. לא מכיר. מישהו מכיר? מכיר. כי כמו שהרב תמיר אמר מקודם, ההלכה בעניין הזה מאוד ביולוגית, וכך תכף נקרא אצל הרב סולובייצ'יק לסיום העניין. אני מזכיר שאלה ששאלתי אותך פעם, אני חושב שדיברנו עליה, שזה להבין כמה זה מורכב. הרבה פעמים אימוץ נעשה, השאלה קונקרטית, כן, אימוץ נעשה מיד אחרי הלידה. כן, כן. שצריך למסור ילד מיד אחרי הלידה, יש משפחות או בנות כאלה, כן. בנות כאלה שמחכות לזה. עכשיו, ילד נמסר מיד אחרי הלידה, וצריך לעשות לו מילה, בסדר? על מי החובה למול. עכשיו, נכון, במילה יש חובה על האב, אם האב לא בתמונה, או שהוא לא חי, או שהוא בכלל לא בתמונה וכו'. אז כאילו אפשר לפתור את זה, זה עובר לעם ישראל, לבית דין, בסדר, ואז האב צריך לברך, בסדר, של אברהם אבינו, מישהו אחר צריך לברך, הרב צריך לברך, המוהל צריך לברך, ואפילו מהותית, כאילו, האם באמת האב המאמץ, כן, זה שנוטל את, עכשיו, אחר כך תשאל לשאלות כמה לעניין כיבוד אב ואם. רגע, השאלה היותר גדולה היא פדיון הבן. פדיון הבן, נכון, דילגתי, נכון, פדיון הבן. כן, זאת אומרת, יש כאן סט של שאלות מהותיות שעומד על הפרק, ואין הקשר ביולוגי, כאן ברור שאין. אבל השאלה, עכשיו, בוא נסבך את העסק יותר, בוא נסבר את העסק יותר, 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 והוא שאלת ייחוד באימוץ. זאת השאלה הענקית. כן? כלומר, אתה מאמץ... אם לא יכולים לשחק ביחד. מאיזה? אני יכול לחבק את הבת המאומצת שלי? זאת שאלה ענקית. שאלה ענקית הזה, ולכן... באופן כללי, בין פוסקי ההלכה, כאן אפשר להגיד יותר לעולם החרדי, אין התלהבות מאימות. מעדיף בית יתומי. מצד שני, איך אפשר להגיד איזה דבר? זאת שאלה ענקית. ואפשרות כמובן ביניים, כן? שהבת תגדל כל החיים שלה בלי חיבוק של אבא. ואז שאלות ייחוד עם הילדים האחרים, ועוד כהנה וכהנה. זאת שאלות מאוד מסובכות, ודווקא על רקע זה אני רוצה לקרוא... ככה לסיום, את דברי הרב סולובייצ'יק על העניין הזה. הרב סולובייצ'יק בונה על הרמב״ם, אני פשוט רציתי לא לבזבז נייר, זה ותראה, אני, מה שיש בעמוד הזה, יש כמובן קצת לפני, קצת אחרי, אבל מה שזה. אז הוא אומר, מצטט הרמב״ם, הרב סולובייצ'יק למעלה את הרמב״ם, כשם שחייב אדם ללמד את בנו, כך הוא חייב ללמד את בן בנו. שוב, קידושין. ולא בין בנו ובין בנו בלבד, אלא מצווה על כל חכם וחכם ישראל ללמד את כל התלמידים, אף על פי שאינם בניו, שנאמר ושננתם לבניך. מפי השמועה למדו בניך אל תלמודיך, שהתלמידים קוראים בנים, שנאמר ויצאו בני הנביאים. איזה כיף לקרוא את זה פה. חכמנו לימדונו כי כל המלמד בין חברו תורה מעלה עליו הכתוב כאילו ילדו. עכשיו הרב סולובייצ'יק, זה ההלכה, אוקיי? זה ההלכה.
עכשיו הרב סולובייצ'יק מכניס גם דרוש, כאשר התווספה האות ה' לשמו של אברהם, הוא נעשה לאברהם, אב המון גויים. אביהם הרוחני של כל אלה שלמדו מפיו, הסוג חסוך הילדים, איננו זוכה לחזקת אברהם של הורות ההולדה הטבעית, אך השגת דרגתו של אברהם, ההורות הבוראית, היא אתגר אשר הכל נקראים להתמודד עמו. היהדות, וזה מה שהרב תמיר אמר מקודם, לא הכירה במוסד האימוץ בגרסתו הרומית, כלומר, מה שהיום הוא הבסיס המשפט המערבי, כיוון שמושג רומי זה בא להמיר עובדה ביולוגית בפיקציה משפטית. זה מה שהסברנו מקודם, כן? כלומר, בתרומת ביצית, בפונדקאות, אנחנו עוסקים בדיני הקניין והפיקציה המשפטית ולא את זה. היהדות היא ביולוגית. וכך ליצור את האשליה בדבר יחס טבעי בין ההורים המאמצים ובין הילד המאומץ. היהדות מבטאת את עמדתה במונחים שאינם משתמעים לשתי פנים. אין להתערב במה שהחליט הבורא להעניק לאחד או לאחר. אין שום היתר לשנות את מערכת היחסים הטבעית. כל התערבות מצד סמכות משפטית כלשהי סופה להגיע להתערבות בתוכניתו המקורית ויודעת הכל של הבורא. האב והאם חסוכי הילדים חייבים להשלים עם עובדת עקרותם הטבעית. אבל, ואם זה, וכאן החידוש שלו, הם עדיין יכולים להשיג את מלוא חוויית ההורות של הברית. לממש את זכותם הבסיסית לילד ולאחדות במסגרת קהילה שיש בה אני, אתה והוא. אין כל סיבה למנוע מילד מאומץ מידע על הוריו הטבעיים, כי צורה חדשה זו של הורות אינה עומדת בסתירה לקשרים הביולוגיים. היא באה לידי ביטוי בממד חדש אשר ניתן להבחין בינו לבין הממד הביולוגי. אין אדם חייב לעבוד תחילה את שלב אברהם כדי לעשות בסופו של דבר לאברהם. הילד הרוחני ולא הילד הביולוגי הוא הדבר שאינו בר שינוי בקיום האנושי. הקהילה בת שלושת החברים, כלומר אבא, אמא והילד המאומץ, מבוססת על אחדות קיומית לא ביולוגית. ניתן לכרוך באופן שלא ניתן להפרדה את קיומם של אני ואתה עם קיומם של מהות שלישית, גם אם היא במונחים ביולוגיים זרה להם לחלוטין. אני מאוד מאוד הייתי רוצה, שוב, יש עמוד קודם ועמוד אחרי זה לדבר עם הרב סולובייצ'יק, על כך כמה רחוק הוא הולך עם זה. כלומר, האם בעצם, עד עכשיו דיברנו על פרורבו ועל השבט, האם הוא מחדש פה, האם הוא טוען שיש בהלכה גם מימד שלישי? וזה, נקרא לזה כאילו ילדו, לא רק כאילו ילדו במובן של פרפרזה, כן? לא רק במובן של כאילו ילדו במובן של פרפרזה, אלא במובן, אתם שמים לב שהניסוחים שלו פה הם יותר מרחיקי לכת. כן? הם יותר מרחיקי לכת מפרפרזה, או האם אלה דברים שנאמרו במסגרת חיזוק למשפחה מאמצת, לפעמים זה, או ש... קיצור, הייתי שואל אותו קודם כל כבריסקר, כזה, הרב, מה המשמעויות ההלכתיות של, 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 של העמדה הזאת? למשל, האם באמת אתה תגיד שיש מימד של כיבוד אב ואם על, על כך, או האם יחולו חובת ישיבת שבעה על הורים כאלה? כלומר, זכור שכשהרב דאום נפטר, אז אחד הילדים, זה היה חלק מהמשפחה, ילד מאומץ, עד כמה השאלה הזאת עלתה, זאת שאלה מאוד מרתקת, כלומר כמה רחוק, שימו לב שפה יש חידוש על כל מה שלמדנו עד עכשיו, כל מה שלמדנו עד עכשיו הסתובב סביב פרורבו, לשבת וכדומה. אבל כן צריך, אני חושב שזה ברור מהדברים שלו, שהוא משאיר באופן חותך את ההבחנה במהות ביולוגית. לגמרי, לגמרי, על ההנחה הזאת. לגבי שאלות, נגיד של ייחוד וכולי, התשובה שלו היא ברורה. ברור שלא. כי זה בדיוק כמו... אלא אם כן תגיד שדיני ייחוד כלואים ב... לא, אבל ממקום שאתה בא. אתה בא ממקום של רב שמלמד את בנו. כן. כמה שתלך עם זה רחוק, זה לא משנה דיני ייחוד. לא, לא בטוח, לא בטוח. שוב, לא, כי אם תטען טענה בדיני ייחוד, לא בדינים האלה, אם תטען בטענה של דיני ייחוד שהסיבה של האב מותר להתייחד עם ביתו ולאב הם על קלתו בגלל שאין שום דבר מיני ביניהם, אוקיי? ואם תטען שבהורים מאמצים זה אותו דבר, אז אתה יכול להגיע למסקנה שייחוד מותר. אבל הוא לא... וחיבוק. לא, פה זה לא כתוב. אני רק אומר שזה לא הכרחי. אתה צריך לשאול, אתה צריך לחזור אחורה לדיני ייחוד. כן, ולשאול עד כאן... זה מכיוון אחר. כן. אני אומר שהמודל שעליו הוא בונה... מודל שבונה יחסים של ברית, הערכה, לגמרי. הפרדה מהביולוגיה. לגמרי, לגמרי. אותך. אבל השאלה היא איזה משקל הוא כן נותן, כן, כן. איזה משקל הוא כן נותן לדברים האחרים.
כן, טוב, אם יש שאלות, כי רק פתחנו פה, כן. אם אני לוקח את זה לא מול אבא ואמא, מה דווקא מנת לעומת שאר האחים? הנה, הנה. האם הוא יכול להינשא נגיד לאחותו? מה, ילדים מאומצים? טוב, זו סוגיה. זו סוגיה, אבל זה רק דיני דרבנן. בכל מקרה, זה רק דין דרבנן, כן. אני לא יודע מה הרב סלוויג'יק היה אומר על כל המציאות היום, אבל כאילו נשמע פה כל מיני אמירות של אב ואם חשוכה ילדים חייבים להשלים ממדת הכרותם הטבעית, כאילו, זה אמירות ש... לא, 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 הרב סלוויג'יק ודאי היה מתיר IVF, אני מדבר אחרי שנעשו כל האפשרויות הטכנולוגיות, ואין. אתה מבין? אין. אם אתה רוצה ככה, מה הנושא החם ביותר בתחום, זה לא בדיוק פרורבו, כי זה שוב, זה על נשים, הנושא החם ביותר, אני גם נושא בו תפקיד רשמי במדינת ישראל, זו הדילמה הגדולה שקיימת היום על נושא תרומת רחם. האם להתיר לאישה חיה לתרום את רחמה לאישה אחרת? אישה שעברה את הגיל ה... כן, לא עברה, היא לא רוצה יותר ילדים. היא בת 36, יש לה 5 ילדים, לא רוצה יותר. והיא רוצה, זה, עכשיו זה, הבעיה המרכזית היא שזה ניתוח מאוד מסובך, ארוך, מסוכן. יש המון כלי דם ברחם, זה לוקח המון המון זמן, זה 8 שעות בערך לקצור את הרחם, ועוד 5 שעות להשתיל אותו, ויקר, ונוציא את הכסף כרגע מהצד. ומצד שני, אבל לבנים ומעין מתן אוכל, כן? כלומר, האם הדבר הזה, זה הנושא, זה לא מציל חיים. זה לא מציל חיים, כן? כלומר, זה לא כמו תרומת כליה, זה הנושא הכי חם היום. והוא קשור לשאלה עד כמה, הוא מחזיר אותנו לבחורה הרווקה, עד כמה ההלכה מכירה בצורך של נשים ללדת. כמתירה דברים די הירואיים לעשות, אז כמובן לידת רווקה זה לא דבר זה, אבל תרומת רחם זה נושא עצום, אבל זה פעם בהזדמנות אחרת, לא, לא עכשיו. טוב. פה אין שאלות של ייחוס. לא, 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 אמרתי, רק השאלה באמת, אני חדד את זה, גם הרב תמיר דיבר מכל זה על סיבת הגירושין, מרי לחוטרי, מה שנקרא. מה באמת, בסדר של דבר, העוצמה ההלכתית של ההשתוקקות לילד שאיננה במסגרת מצוות פרורבו? כן? השתוקקות לילד שאיננה במסגרת מצוות פרורבו. אוקיי, אבל נניח, סתם, גבר נסע אישה, ויש לו ילדים, הוא כבר יש לו ילדים וכדומה, עד כמה באמת, אבל היא רוצה ילדים, עד כמה הלכה, לא במסגרת מסכת כתובות, המחויבות של איש לאשתו, אלא קודם כל בתחום המצוותי, בתחום אלה שאלות מאוד מרתקות. וגם כנושא שהולך ועולה, אבל שוב, זה ייקח אותנו למקום אחר, אני רק, אם כבר נגענו בזה, דווקא לנישואים ללא לידה, וללא אפשרות לידה, היא שאלה שעולה מאוד ותעלה, תהיה השאלה הגדולה לדעתי בעשרות שנים הבאות, וזה של אלמנים ואלמנות צעירים. אלמנים ואלמנות צעירים, כלומר בני 60-70, אני יודע שלכם 60-70 נראה קשישים, אבל שהם, יש להם ילדים, נכדים וכדומה וכדומה, ושאלת הנישואים שלהם, והאישה שלהם או בעל שלה נפטר, זאת שאלה ענקית גם כן, מה טבעם של נישואים שאין בהם פרורבו, בכלל. כן? אבל זה נושא ארוך פעם, מזדמנות, שתגיעו לגיל. טוב. כן, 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 אז זה אני מוכרח להגיד משהו מקברי כזה לסיום על הדבר הזה. אמר הרב תמיר בעזרת השם שאף אחד לא זה. אז אני רוצה באמת לומר, מצד שני מישהו כתב על מסכת כתובות משהו מאוד יפה. הוא אמר, נישואים מאושרים מסתיימים באלמנות. תחשבו על זה. נישואים מסתיימים, כי זה הדבר היחידי שאנחנו לא יכולים לעשות ביחד. כן? ולכן... אני מוכרח לספר ככה סיפור משפחתי על דודי ודודתי, היו ביחד 76 שנים. 76. היא הייתה, הם היו, הוא היה לוחם במחתרת האנטי-נאצית בהולנד, והיא היה לה, לדודתי היה פרצוף ארי, אז היא יכלה להיות קשרית. ואז היא הייתה קשרית, ובגיל 16 זה, וחיו ביחד 76 שנים, כלומר בהתחלה כחברים ואחר כך כנשואים, 76 שנים. והיא שקעה בדמנציה ונפטרה, והוא היה בריא.
ישב שבעה עליה, בתום השבעה, ממש בדקה האחרונה של השבעה, קם, אמר, I can't without her, ונפטר. אבל לא כל אחד זוכר. טוב.